ברוכים הבאים לסדר ט"ו בשבט. בעצם סדר זה כמו ליל הסדר. אנחנו עורכים אותו בט"ו בשבט, לכבד ככה את תחילת השנה החדשה של האילנות. ואנחנו קוראים לזה סדר כי אתם רואים שולחן ערוך, אתם רואים יושבים מסובים ככה מסביב לשולחן, יש אוכל מיוחד שמתאים לחג. ובעצם כבר ביהדות, בתקופת המשנה, כתבו הרבה על החג הזה. כשאני מחזיק בידי איזשהו סדר, ברכון כזה של סדר ט"ו בשבט, ובעצם יש איזשהו רצף של דברים שאנחנו עושים אותם לכבוד החג. אחד הדברים זה ללמוד קצת לשלב את התורה בפנים, ללמוד קצת את המשניות שקשורות לט"ו בשבט, קצת ללמוד על המשמעות של החג ועל המהות שלו, וכמובן בסופו של דבר גם ליהנות מפירות החג. כבודו של היום של סדר ט"ו בשבט הוא כבר מופיע בגמרא ובמשנה, מתחיל במסכת אבות. יש לנו משנה שאומרת בשם רבי אלעזר בן עזריה, ככה איזשהו הדמיה של האדם לאילנות, לעצים, והמשנה אומרת ככה: כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מרובים ושורשיו מועטים, ורוח באה ועוקרתו והופכתו על פניו. אבל כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מועטים ושורשיו מרובים, שאפילו כל הרוחות שבעולם באות ונושבות בו, אין מזיזות אותו ממקומו, שנאמר, והיה כעץ שתול על פלגי מים. בתוך המשנה אפשר לראות איזושהי השוואה של חז"ל בין האדם לבין העץ. וכשאנחנו מדברים על ט"ו בשבט ואנחנו מתייחסים אליו כאל ראש השנה, אז אנחנו בעצם יש לנו איזשהו רצף במהלך השנה של הרבה ראשי שנים. הוא בעצם אחד מארבעה ראשי שנים, שהראשון בהם זה בניסן, שבו אנחנו חוגגים את ראש השנה למלכים ולרגלים, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה, באחד בתשרי ראש השנה לשנים, לשליטים, ליובלות, לנטיעות ולירקות, ובאחד בשבט ראש השנה לאילן כדברי בית שמאי וכדברי בית הלל וחמישה עשר בו. גם זה מתוך מסכת ראש השנה. ונשאלת השאלה בגמרא, בעצם למה חוגגים ראש השנה לאילנות, או בלשון הגמרא, מה היא טעמה? אמר רבי אלעזר, אמר רבי יושעיה, הועיל ויצאו רוב גשמי שנה. הועיל ויצאו רוב גשמי שנה, משמעותו שכבר עבר רוב ימות הגשמים שהוא זמן הרביעה, ועלה השרף באילנות ונמצאו הפירות חנותים מעטה. אז אנחנו רואים ככה איזושהי השתייכות כבר מלפני כ-1800 שנה, לחיבור הזה שבין תקופות השנה לאדם ולאילן. והייחודיות שלהם, שנובעת מתוך, גם מתוך המשנה וגם מתוך המציאות ההלכתית של התקופה, משווים את ט"ו בשבט בעצם לראש השנה. ומה זה אומר? אז לפי שיש בראש השנה מעין שבח לארץ ישראל. מה השבח של ארץ ישראל? שהמלוכה מולכת בארץ ישראל. מה השבח של ארץ ישראל בניסן? ניסן זה התחלה של תקופת האביב, כן? השבח של ארץ ישראל זה שהארץ מתחילה לפרוח. וגם בט"ו בשבט יש לנו שבח לארץ ישראל, כי זה בעצם התקופה שבה החורף כבר מתחיל, לאט לאט מתחיל להסתיים, ומגיע לנו עכשיו לקראת האביב, לקראת הדברים שהולכים להתחדש באביב. ובעצם, אם מכניסים את זה לתוך הפסוקים המתאימים, אז ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית, שמן ודבש, זה בעצם השבח של ארץ ישראל, הפירות הללו שהם מתחילים עכשיו כבר לצמוח. אז כמובן שהפסוק הזה הוא מאוד מאוד חשוב לנו, כי אנחנו על פיו לומדים גם הלכות של דרך האוכל, איך אנחנו אוכלים, מה הרצף של האכילה שלנו. וכמו שאתם רואים, יש לנו פה שולחן ערוך ומסודר מאוד יפה של המון המון פירות. חלקם גדלו על עצים שבעצם אנחנו אספנו מהעץ, חלקם נאספו פירות מיובשים מכל מיני מקומות, וחלקם גם בעצם הובאו אולי אפילו מחוץ לארץ. כי אם אנחנו מדברים על משמשים שמיובאים היום מטורקיה, או דקלים שמגיעים מירדן, או אננס שאולי אפילו הגיע אלינו מדרום אמריקה בקופסת שימורים. מה שבוודאי הגיע מארץ ישראל, זה חוץ מהאגוזים שאספתי בעצמי מהעץ, זה גם הזיתים שלנו שנרזים פה בבית השיטה, ובעצם שייכים לגידולי ארץ ישראל. אז חז"ל לימדו אותנו הלכה, מתוך הפסוקים של התורה, שלפי הפסוק ארץ, חיטה, שעורה, גפן ותאנה, אנחנו נדע בעצם את הסדר של מה שאנחנו אמורים לאכול קודם. בעצם בתוך הפסוק יש לנו פעמיים את המילה ארץ, ולפי הקרבה למילה ארץ בתוך הפסוק אנחנו יודעים מה יותר חשוב. כי התורה הרי לא כותבת לנו סתם, היא כותבת לנו את הערכים שלנו שאנחנו צריכים ללמוד ממנה. ולכן אמרו שכל מה שכתוב קרוב לארץ הראשון,
יותר חשוב מאשר מה שקרוב לארץ השני. אז מה הראשון בפסוק? החיטה, נכון? כי זה ארץ חיטה ואחר כך השעורה. זה השניים הראשונים שקרובים לארץ הראשון. והארץ השני זה זית שמן ודבש. אז מבחינת סדר האכילה, קודם כל נאכל מזונות, כן? כשנגיע לשולחן ונערוך עליו גם מזונות, אז הדבר הראשון שאנחנו אוכלים זה מזונות, שזה אם זה עוגיות, עוגות, מאפים למיניהם, יכול להיות סתם קרקרים. ואחר כך הארץ השני זה בעצם זיתים ואחריהם תמרים. אז כשאנחנו נתחיל את הסדר אחרי הלימוד קצת של התורה, אנחנו נדבר בעצם כשנוכל לברך על הזית קודם, והברכה על הזית זה בורא פרי העץ, ואחר כך נאכל תמר מי שאוהב. אז שאלה בעצם כמו ששואלים בפסח, אגוז זה על שומה, למה אנחנו אוכלים את האגוז? כן, זה הנוסח גם בתוך הסדר. על שום שנמשלה ישראל לאגוז. ואיך נמשלה ישראל לאגוז? מה אגוז זה עשוי מארבע מגורות והסירה באמצע? נכון, מי שפתח פעם אגוזים אז יודע שהם מחולקים לארבעה חלקים. ככה גם ארץ ישראל, או בעצם לא ישראל, לא ארץ ישראל אלא ישראל עצמם, היו שרויים במדבר, כן, במדבר סיני, כשהם התפלגו הארץ, כשברגע שהם חנו ונסעו, כשהם התפלגו למחנות, אז באמצע היה הגרעין, זה היה בית המשכן, לא בית המקדש אלא המשכן, ומסביב חנו בארבעה כיוונים, בארבעה דגלים, ואוהל המועד היה באמצע. כל הפירות אדם יכול ליטול מהם בתוך השק, ואין חבריהם מרגישים. זאת אומרת, אם יהיה לכם שק של תפוחים, ותוציאו תפוח, לא תשמעו אפילו שהתפוח יוצא מהשק. אבל אגוז, אם אתה לוקח חתיכה של אגוז, ישר אתם שומעים את הרעש הזה. אגוזים יש להם משמעות, יש להם כוח, יש להם קול. וכיוון שלוקח אחד, אתה כבר שומעים, כל האגוזים האחרים מתחילים ככה לעשות רעש, בעצם אולי אפילו לא רוצים שיקחו אותו, וכך גם ישראל. כשלוקחים אחד מישראל, כולנו ביחד מאוחדים. זה מתוך מדרש של שיר השירים. כמובן בשיר של האגוזים ושקדים, אז יש לנו מתוך שיר השירים את ששלמה המלך כותב, אז אל גינת אגוז ירדתי לראות ביבי הנחל, לראות הפרחה, גפן, הנצו, הרימונים. אבל באמת, ההמשך של הסדר, אם היינו עורכים אותו לפי ההגדה של פסח למשל, אז היה עכשיו מקובל לשתות כוס של יין. ולמה זה חשוב דווקא יין ולא נניח מיץ תפוזים או כל דבר אחר, שגם תפוזים עשויים לכאורה מפרי, למה חשוב דווקא יין? כי זה יין זה מארץ ישראל. זה מארץ ישראל בוודאי, יין של ארץ ישראל, וזה משיבת המינים. למה? כי עושים בדרך כלל יין מענבים. מגפן. וגפן אחד הצמחים שמוזכר לנו בפסוק הזה. ולכן מי שמחמיר, ואם באמת היום היה ט"ו בשבט, אז היינו גם אולי עושים אפילו סדר יותר מכובד, והיינו גם מביאים כוסות של מיץ ענבים, ואז יכולים לברך עליו בורא פרי הגפן, כי גם יש לו ברכה מיוחדת. זאת אומרת, שבעת המינים הללו, לא רק שהם שבעה מינים של ירקות וצמחים שגדלים, אלא גם לכל אחד מהם יש ברכה מיוחדת. למשל, בורא פרי הגפן, בורא מן המזונות, אפילו המוציא לחם מן הארץ, חיטה או שעורה שעושים לחמים, וכמובן בורא פרי העץ ששייך לנו בתוך הברכה הזאת על הפירות. כן, לפי הפסוק ארץ, חיטה או שעורה, אנחנו נתחיל בזית דווקא, אז כולם מוזמנים ככה להתכבד בפרי עץ הזית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. מה דווקא זית? נשאלת השאלה למה דווקא זית? על שום מה? כן, אם אנחנו שואלים את אותה שאלה. על שום שנמשלו ישראל לזית. מה זית אינו מוציא שמן אלא לידי קטישתו? נכון, צריך ככה בשביל להוציא מהזית לעשות איתו את המעבר הזה, להפוך אותו לשמן, צריך למעוך אותו. ככה גם ישראל. רב נטל, תודה רבה על האירוח. תודה רבה לכולכם. שמחנו להתארח אצלכם פה.